אני מכיר כל כך הרבה סולנים בדרגה ראשונה בעולם שאין להם אפשרות בתזמורת מצומצמת, כלומר תזמורת קאמרית, להופיע ולנגן רחמנינוב או קונצרט צ'לו של דבוז'ק. קונצרט של דבוז'ק לבד יש לך 17 כלי נשיפה. אצלי עיבוד טוב נחשב רק אז כשהוא לא נשמע כעיבוד. זה נשמע כאורגינל, למרות שחסרים שם טרומבונים, רצוצרות וכן הלאה וכן הלאה. ואז זה מוצדק, מאחר ואני שומע שזה אומנם ככה, זה נותן לי את האומץ לעשות ולהמשיך בזה. אני נולדתי בגרמניה, בוופטל. ב-1926, באמצע מאי. עליתי ארצה ב-1934, ביותי בן 8, שזובין מטה, מאסטרו זובין מטה, קיבל על עצמו את הניהול של התזבורת הפילמונית. הוא פנה אליי, אומר, מרדכי, אני ממנה אותך כראש קבוצת הנשפנים. אמרתי, זובין, כל הכבוד אליך, אבל אני צעיר, יש הרבה מבוגרים ממני. אני לא חושב שאני יכול לעשות את זה. חוץ מזה, גם אין יצירות לכל כלי הנשיפה. הוא אומר, אבל מרדכי, אתה עושה כל כך הרבה עיבודים, ואני מכיר אותם, מצוינים. אז תעשה עיבודים, תעשה עיבודים. אמרתי, אתה יודע מה? זה מקל עליי. כי כשאני עושה עיבוד, כל אחד ישמח לנגן אותם, וכך באמת היה. ישבתי בתזמורת הפילמונית, ניגנתי את כל היצירות האפשריות, וידעתי את הקומבינציות, את ההרכבים השונים, מה מצלצל ולא מצלצל. אם אני לוקח למשל בתור דוגמה את חלום ליל הקיץ של מנדלסון, יש שם נוקטורנו, שהקרן יער מנגן בלגה גבוהה שלו, ולמנדלסון לא היו שלוש קרנות. הוא הוסיף שני בסונים, וזה נשמע כאילו שמנגנים שלוש קרנות. זאת אומרת, הצירופים האלה הם מאוד חשובים. ברור שאני נעזר בכלי מיתר, שקוראים דיוויזי. אני מחלק את הכלי מיתר לקבוצות וממלא את החסר. מה שחשוב, שבסופו של דבר יש איזון מוחלט, וגם בטוטי, כשכולם מנגנים יחד, יש עוצמה שמספקת את המאזין ואת המוזיקאי, כאילו שהוא יושב ושומע את היצירה האורגינלית. כל הדברים שאי אפשר לבצע בתזמורת קאמרית, פתאום מבוצעים במסגרת הזו. זה משאיר את הספרות של התזמורת הקאמרית. זה למאזינים שבאים לשמוע, זה פותח אשלב עצום.